פתרון נוסף שימנים כל הזמן הם מדברים עליו הוא פיצול סמכויות היועץ המשפטי לממשלה. אבל גם כאן הפתרון הזה פותר בעיה שבית המשפט יצר, בניגוד לחוק. אם מקיימים את החוק כלשונו, הבעיה נעלמת כמו המפלצת שהסתתרה מתחת למיטה שלכם כשהייתם ילדים. הסמכויות שמדברים על פיצולן הן הפרשן המוסמך של החוק וראש התביעה. הסיבה שבגללה ריכוז שתי הסמכויות הללו בידי אדם אחד הוא בעייתי, היא שהיועץ המשפטי יכול להכתיב לשרי ממשלה מדיניות שהוא מעוניין בה, ואם הם לא יצייתו, הוא יגיש נגדם כתב אישום ויביא לפיתוריהם. ויועמ"שים מושחתים בהחלט עשו זאת לאורך השנים. אבל כמו שכבר אמרנו בסרטונים קודמים, שתי הסמכויות האלה הן נמר של נייר. הן לא באמת קיימות. היועץ המשפטי הוא לא הפרשן המוסמך של החוק, ואם הוא לא רוצה לייצג את הממשלה בבגץ, החוק מתיר לשר לזכור עורך דין אחר שייצג אותו. וכתב אישום הוא לא עילה לפיתורי שרים, גם כאן. כדי לפתור את הבעיה לא צריך לשנות את החוק, צריך פשוט לקיים אותו ולא לפחד. וגם כאן יישום הפתרון הזה רק יגדיל את הבעיה, כי כשמדברים על פיצול היועמ"ש בעצם מדברים על הפיכת מפלצת אחת עם שני ראשים לשתי מפלצות עם שני ראשים. זה יברא עוד פקיד, עוד שומר סף, שיהיה בתחרות עם חבריו הפקידים מי מצליח לחבל יותר בעבודת הממשלה ובדמוקרטיה הישראלית. אסור לפצל את היועמ"ש, זה רק יחזק אותו.